אני משלם בשביל הבילויים שלי, אה? תרגע מותק, אבל אתה צודק, באמת אתה צודק. עשתה לי ילדה, אני עושה את הכביסה, אני הולך לטיפת חלב, אני בייביסיטר והיא נוסעת לי על חס הכס. מה תגיד? שלום לך, טמבל. טוב, כמו בהרבה תחומים של ההיסטוריה של האומה הזו, גם בחייו של האיש שחוגג היום למניינם, 4 בנובמבר, כן. יום הולדת 80, הראה נקודת המפנה בשנת 77, אורי זוהר, השחקן, הבמאי, הבוהמיין הבולט של מדינת ישראל הצעירה, חי ב-38 השנים האחרונות בסגפנות בירושלים, ומקדיש את עיקר זמנו ללימוד תורה. אחרי 3-4-5 שנים כבר הייתי בירושלים, הכל, מישהו שאל אותי איזו שאלה, אמרתי, רגע, אולי אני עובד על עצמי? אולי אני עובד על עצמי? אולי אני מכניס את עצמי למין סוגסטיה כזאת שאני אומר, טוב לי, טוב לי, טוב לי, אבל בעצם אני מתגעגע חזרה. קחתי יוזמה, צצעתי לאביגדור, זכרונו לברכה, הצריף של אביגדור, אתה יודע מה זה? אתה בור, אתה לא מכיר את העולם. ראיתי מציצים וראיתי הצילו את המציל וראיתי את כל הסרטים שלך. לא מזכירים לבעל תשובה את עמונותיו. לא, זה לא עמונות. לא, לא, אני לא מתבייש, בסדר. כל פנים, אז צלצלתי לאביגדור ועשינו פגישה וכל החברים באו והיה שם כל מעוררי השמחה, כבוד הרב, כל הם בנגים וכל מה שאתה לא רוצה. וישבנו, ועכשיו אני אומר את האמת לאמיתה. לא יכולתי להגיד את זה אז, אחרי 5 דקות, הרגשתי שאני מתייבש, מתייבש. עוד פעם הפועל תל אביב, עוד פעם פוליטיקה, עוד פעם מה הוא עשה, עוד פעם צחוקים, עוד פעם בדיחות, כלום. טוב, אז זה כבר לפני כמה שנים, למרות שהרב אורי זוהר כנראה לא צופה בנו, אנחנו נרצה לחגוג לו בדרכנו, יחד עם קובי אריאלי, לילה טוב. טוב. לילה טוב, מבקר הקולנוע יונתן גת. אהלן. טוב, קובי, אתה בלשון המעטה... נו, מימיו המוקדמים לא מבין למה עשינו ממנו כזה גיבור, נכון? לא, לא, ואני כן חושב שמה שקרה לאורי זוהר ב-77 זה האירוע התרבותי מספר 1 בישראל, בכל עשרות השנים האלה. מה זאת אומרת? החזרה בתשובה של אורי זוהר, יחד עם כל מה שנלווה, גם הסיפורים המשפחתיים קצת, איינשטיין, עניינים. למה אתה מייחס לזה כזאת חשיבות? זה דבר דרמטי מעין כמותו, בגלל החדות של המעבר ובעיקר בגלל המקום שהוא הגיע אליו. הוא לא הפך להיות שומר מצוות סתם, הוא הפך להיות רב, ליטאי, תלמיד חכם. אני מעריץ את אורי זוהר של היום, ממש מעריץ. לא יודע אם אתם מבינים את, את העוצמה ואת הכוח של איש. יש שיאמרו לך שבהפוך על הפוך זה יותר קל ללכת לקיצוניות השנייה, כשאדם מחפש שישימו לו גבולות. יכול להיות, אז... יכול להיות, אבל בסדר. בכל מקרה, כשאני מעלה בדעתי, אבל למה אתה לא מעריך את העשייה מוקדמת? אדם ש38 שנים לומד ברציפות יום-יום, את החומר הזה, אני מסיר את הכובע. בסדר. וכל השנים האלה אני מנסה לחפש, עם כל הכבוד, ועוד מעט יבוא אליכן מבקר קולנוע נחשב מאוד וידבר על הישגיו של אורי זוהר כבמאי מן הסתם, ועל פרסים שהוא קיבל. אבל אתה לא רואה אותם? אני, אין לי, אין לה מה שעיניי רואות, וראיתי את מציצים 50 פעם, ועוד כמה סרטים, וכמויות הוולגריות והחוצפה יכולות ללמד אותי משהו על, על אווירת הימים ועל החדשנות, אבל באמת בינינו נשבע לכם בפריים אחד של, של שאולי בפרלמנט, יש יותר כישרון מבכל מציצים. טוב, זה כתב אישום חמור. בבקשה, כתב ההגנה, יונתן גת. לא, כי בשאולי יש המון כישרון, אבל כן, זה כן, לא, לא, קשר, לא חייבים לבחור. זה לא, לא מוריד מ... כן. כן. קובי, מה שאתה אומר גובל בדברי כפירה ממש, תדע. תסביר. אז תסלח לי על הביטוי, אבל אורי זוהר היה האלוהים. של התרבות הישראלית, של הקולנוע הישראלי, מכיוון שהוא הראשון שברא פה את הפרחים הנפלאים האלה של השדה הזה, השדה הקולנועי, בתחילת דרכו. הוא הראשון שהעז בשיא של אומץ ב-1964, בחור בלבנה, לצחוק על המפעל הציוני, שזה היה דבר בלתי סביר. הוא הביא לכאן את ה... קולנוע אוונגרדי, הוא הביא לכאן את הקולנוע האיטלקי, הצרפתי, הגרמני, את פליני הוא הביא לישראל. ולכן כשאתה אומר רדוד, אתה, אם אתה אומר רדוד דרך אגב, אני מוכרח להגיד לך, אתה אומר רדוד גם על שייקי אופיר. נדמה לי שאנחנו רואים עכשיו, יונתן, קטע מתוך בלאומיך, מתוך תעלת בלאומיך, נכון. אנחנו מדברים על השנים שבהם קישון פעל כאן, ויצר דברים גאוניים, בני על מוות, נכון. מטורפים. נכון. ואז אנחנו עוברים לראות את מציצים, לא, לא, ואת לא, הגסות, לא. ואת הוולגריות, ואת קצת, המיניות את... המתפרצת. כן, אבל אתה מדבר... אני לא מצליח להסתדר איתנו, מה אני אעשה? אבל זה קצת, פשטני לרכז את אורי זוהר רק למציצים.
אורי זוהר עשה כל כך הרבה דברים. קודם כל הוא התחיל, יש לי פשיחה, פריט אספנים. אתה רואה את התקליט הזה? כן, בצל ירוק. הוא התחיל בבצל ירוק. איזה שנה זה? 1959, אם אני לא טועה. אוקיי. עבר אחר כך לסרט שנקרא עמוד האש, אתה לא יכול להגיד שזה... וואו, אבל הבאת מלא פרופס. עם חתימת הבמה, הילה רפריש. הוא קבע כאן סטנדרטים שלמים של תרבות, זה לא רק מציצים, זה קודם כל, כל תעשיית הקולנוע. תגיד, מי מושפע ממנו היום, נגיד? כל במה ישראלי. נכון. כל במאי ישראלי. נגיד, אסי דיין בטוח אפשר היה להגיד. אני אגיד לכם, זה דור המייסדים, זה בכלל לא... דור המייסדים, אורי זוהר. זה גם שיח חילוני ונועז. אני לא יכול להתווכח, אי אפשר, אי אפשר לקחת באמת לא את זכות הראשונים ולא את זכות המייסדים. זה, הנה, זה עיניים גדולות, נכון? מה שאנחנו רואים עכשיו. כן. תגידו, איך מצליחים, אבל בכל זאת, אדם שבאמת נראה מעט מאוד בציבור, ובטח לא מתראיין בתקשורת במשך כמעט 40 שנה, איך הוא נשאר ברמה כזאת של מיתוס? אני חושב שגם... לא, גם בקהילה, גם בתוך הקהילה החרדית, אני מניח שהוא סוג של סלב. לא, אז קורה דבר מעניין, הוא ממש סלב, אבל הוא באמת בורח מזה. זאת אומרת, המהפך שהוא עבר הוא באמת בלתי אפשרי להבנה, הוא פשוט בורח מן הכבוד. זה משהו שאנחנו לא יכולים להכיר אותו בכלל בענף שלנו. באמת, היו לו את כל ההזדמנויות, הוא הבליח פה ושם, קצת מאוד, חוסר רצון בולט, לא היה לו כוח בשביל זה, הוא באמת רוצה לעסוק בתורה ובתפילה, ועל כך הרצתי נתונה לו ב-100%. לדעתי הוא אוכל תמלוגים בכמויות, אז פרנסה יש. הוא כולל עכשיו, אני מניח, אני מקווה שאנחנו מביאים לו איזה משהו פה, אז יצאת עליה. כנראה בגלל הדברים שיונתן אמר, באמת זה מיתוס שלא ייעלם לעולם. אבל דבר אחד לא פסק אצלו, וזה ידוע לכולם, חוש ההומור. הוא עדיין מצחיק גם בדרשות שלו. אבל יונתן, איך אתה רואה את המהפך שלו? למה, לדעתך, זה קרה? למה? יש אנשים שטוענים שהוא תמיד היה קיצוני לכל מיני כיוונים. אני חושב שאולי זה גם יכול להיות הסבר. כל הסרטים שלו וכל היצירות שלו דנו המון המון בנפש האדם, בהתחבטויות. גם במיאוס מהאורח חיים שלו. במיאוס ובתסכול. ויכול להיות שזה הגיע לשלב כזה שהוא... הפיק לקחים לעצמו והלך לכיוון השני. אבל זה, זאת, תדעו לכם, זאת אבדה שאין כמוה, שהוא פרש... היי, הוא מתהלך בינינו, חבר'ה. כן, לא, אבל כשהוא פרש, וגם אפרים קישון... וגם אפרים קישון הפסיק לעשות סרטים, וגם מנחם גולן ירד מהארץ, פשוט הקולנוע הישראלי איבד את זה לגמרי למשך שנים רבות רבות, ולא הצליח להרים את הראש עד... עד השנים האחרונות שמצבנו דווקא עכשיו סבבה. אבל נתנו לכם את הספרי ואת אדם ברוך, זה גם נקרא. אנחנו מודים לכם מאוד. קובי אריאלי, יונתן גת, תודה רבה לכם. תודה. מזל טוב לאורי זוהר. הפסקה, אחריה.